כבר הבנתם שסין זה ממש עולם אחר. ולמרות שיש לי תחושה שהמדינה הזאת נמצאת כאילו ביקום המקביל, ושכאילו חשוב לקחת את זה בחשבון כשאתם שומעים עובדות עליה, בכל זאת יש הרבה דברים שנורא מפתיעים אותי. כמו נהר אדום למשל. מה זה? איך זה? זו אחת התופעות המיוחדות של סין. ואיך מים יכולים לשנות צבע? איך מים רגילים פתאום יכולים להפוך לאדומים? אתם בטח יודעים שצבע אדום לסינים זה לא צבע רגיל. זה הצבע הכי חשוב בתרבות שלהם. זה צבע של שמחה, עושר, מזל. חוץ מזה, זה כמובן גם צבע של מהפכה הקומוניסטית. לכן היו לא מעט אנשים שחשבו שאם נהר ינצי הפך לאדום, זה סימן טוב. זה אומר שעכשיו כולם היו גם מאושרים. הכל הסתדר בחיים שלהם. בעולם לא יהיו צרות ובכלל תהיה תחיית מתים. אבל לצערם הרב זה לא קרה. כי למרות שיש אנשים עם נטייה להאמין בקסם, לכל דבר תמיד יש הסבר מדעי. וכאן במקרה הזה זאת הייתה אשפה ממפעלים. כן, פשוט אשפה. אשפה לא ממוחזרת, אשפה לא חוקית. בסין יש בעיה רצינית עם זה. יש מפעלים שלא מקפידים על מחזור הפסולת שלהם. כי זה מסובך, זה עולה כסף. ואף אחד לא רוצה לבזבז כסף נוסף אם אפשר לא לבזבז אותו, נכון? לכן הם בוחרים בדרך הכי מטומטמת שיש, אבל בדרך הכי פשוטה. פשוט לשחרר את האשפה שלהם לטבע ושהוא יסתדר עם זה בעצמו. שוב פעם, כמובן זה לא חוקי. אבל למרות זאת, דברים כאלו עדיין ממשיכים לקרות. אבל המקרה הכי מוזר קרה בשנת 2013, כשפתאום מצאו 16,000 גופות של חזירים בנהר. 16,000! זו אוכלוסייה של עיר לא גדולה. רק תדמיינו, 16,000 גופות של חזירים בנהר. זה גם מפחיד, גם מגעיל, וגם איך זה קרה, למה זה קרה, מה הרג אותם, איך הם עברו לנהר, מה היו ההשלכות של זה. קיצור, שוב פעם, איזה כיף שאני לא גרה בסין.